בלילה שני של ראש השנה, כיוון שיש לנו ספק האם ראש השנה זה יום אחד ארוך או שזה שני לילות, הספק הזה תופס אותנו גם בתקיעת שופר וגם בקידוש, לכן אנחנו עושים את הקידוש, מברכים שהחיינו, ועושים, אחר כך אוכלים, אחר כך פרי חדש. לכן אנחנו דואגים לפרי חדש. אז כמה הערות בנוגע לפרי החדש הזה? קודם כל, גם האישה, כשהיא מברכת על הנרות, מברך שהחיינו, אנחנו דואגים שהשהחיינו יהיה סמוך מאכילת הפרי. לכן גם האישה תדליק נרות ממש לפני קידוש, כדי שמאה נרות תבוא לקידוש, ומיד אחרי זה אנחנו נגיע לפרי החדש. אני הערתי על זה במקום אחר, ואני מעיר את זה כבר עכשיו, כי אנחנו כבר עוסקים בנושא. הפרי החדש, כדי לברך שהחיינו, לא יכול להיות פרי חמוץ. כי האדמו"ר הזקן כותב שלברך שהחיינו על פרי, זה צריך להיות פרי שנגמר. הרבה פעמים אתה מוצא בעונה הזאת, שמביאים לך קלמנטינות. והקלמנטינות של העונה הזאת זה קלמנטינות חמוצות. האדמו"ר הזקן בסדר ברכות הנהנין כותב, שלא מברכים על פרי שלא נגמר לגמרי שהחיינו. אם ברכת, לא תצטרך לברך עליו עוד הפעם, זאת אומרת, הקלמנטינה הזאת. אבל לכתחילה אתה צריך שזה יהיה פרי, אז אפשר לקנות חבושים, אפשר לקנות משהו אחר. חבושים זה פרי שמברכים עליו שהחיינו, כן? אפשר לאכול אותו, נכון? אז בכל מקום שאני אומר את ההלכה הזאת, זה תלוי איפה אני נמצא. אם אני נמצא בבית כנסת של אשכנזים, אומרים לי איך אפשר לאכול אותו, בלי לבשל. אם אני נמצא בבית כנסת של תימנים, אומרים לי איך אפשר לאכול אותו כשהוא מבושל. אוכלים אותו רק כשהוא חי. אז זה פשוט איפה שאתה נמצא. למדתי את זה להכיר, עם ישראל הוא מגוון. אז יש תמרים, רק שתמרים יש עניין אולי בלילה הראשון, משום שהסימנים, אנחנו עושים אותם רק בלילה הראשון, מפני שהלילה הראשון הוא כנגד רחל, והלילה השני הוא כנגד לאה, והפוך. הלילה הראשון הוא כנגד לאה, והלילה השני הוא כנגד רחל, ורחל מסרה את הסימנים ללאה. ולכן על פי קבלה הסימנים הם רק בלילה הראשון, אף על פי שיש מנהגי ספרדים שעושים אותם גם בלילה השני, אבל זה לא המנהג שלנו. הסימנים באכילה או הסימנים בדיבור? הסימנים באכילה. ולכן אנחנו אוכלים, שנייה, חכם מרדכי, לכן אנחנו אוכלים את הסימנים בלילה הראשונה, ואנחנו גם את הרימון אוכל בלילה הראשונה, ולכן פרי חדש תדאגו שהוא יהיה חוץ מהרימון, ואם אתם רוצים, חוץ מהתמרים, כי גם תמרים, למנהגי, אנחנו לא אומרים עליהם ברכות, אבל אם יש לך ואתה אוכל, תאכל אותם בלילה הראשון. בעל תוקע צריך שני פירות חדשים, אחד ללילה ואחד לתקיעת שופר. אז הוא לא עושה פירות, הוא לובש בגד חדש. בגד חדש, וזה הוא יצא ידי חובה. ופה אנחנו מגיעים לנקודה הזאת, מתי בדיוק אוכלים את הפרי החדש, ומי אוכל אותו. אז קודם כל האישה, שהיא ברכה לנרות והיא אמרה שהחיינו, היא צריכה לאכול מהפרי החדש. האיש שברך שהחיינו בקידוש, הוא צריך לאכול מהפרי החדש. מתי הם אוכלים אותם? מיד אחרי הקידוש, לפני נטילת ידיים. כבר ראיתי כאלה שקצת שכחו את זה. מיד אחרי הקידוש, בלי הפסק. ומי שברך שהחיינו, לא מברך עליו שוב שהחיינו. ולבני הבית נותנים גם כן. עכשיו, פה זו שאלה הלכתית. שאלה הלכתית כבדת משקל. כדי לאכול, אתה צריך שהקידוש יהיה במקום סעודה. כדי שהוא יהיה במקום סעודה, הוא צריך להיות עם מזונות, עם לחם. אבל אתה אוכל אותו לפני שאכלת את המזונות, לפני שאכלת את הלחם. אז זה לא קידוש במקום סעודה. אומרים על זה הפוסקים. מכיוון שאני עושה את זה בשביל הקידוש, זה חלק מהקידוש. אז אכילת הפרי הזה היא חלק מהקידוש. כיוון שכך, חברים, זה לא מגדניה של פירות, זה את הפרי החדש בלבד. וגם את הפרי החדש הזה אוכלים ומסיימים. לא אוכלים ומעריכים בזה, כי זה רק כדי להוציא ידי חובה את השהחיינו. ומה קורה עם שאר המסובים שהם רוצים גם כן? מכיוון שגם הם יש עניין שיברכו שהחיינו על היום השני של ראש השנה, אז אם יש להם את האפשרות לעשות את זה בפרי חדש, יעשו את זה בפרי חדש, וזה לא נחשב להם כהפסק. הראשון, זה שעשה את זה בקידוש, וזה, אז בשבילו זה לא הפסק, כי זה המשך לקידוש.
אבל גם בשבילהם אנחנו אומרים שזה סוג של המשך, כי יש עניין לברך בתחילת היום השני, מיד שהחיינו. אז אני אומר, הם יכולים לעשות את זה גם כן, אבל לא להאריך בזה יותר מדי. אז מה למדנו? פרי חדש, לא קשור לסימנים, ומיד אחרי הקידוש, ולהקדים את ההדלקת, לאחר את ההדלקת נרות של האישה ממש לפני הקידוש, ואיך אומרים, מה טוב שהיא אפילו לא תדבר? זאת אומרת, היא גומרת לברך את התחינות שלה, ומיד הבעל מרים את היד לקידוש, שהחיינו, ומיד יושבים לאכול את הפרי החדש, ולא מברכים שוב שהחיינו, והאחרים שלא ברכו שהחיינו, ברכו שהחיינו, ולא לשכוח שאצלנו השהחיינו הוא לפני הברכה. זה חשוב, מפני שזה בדיוק שונה בראש השנה בין התפוח בדבש לבין השהחיינו. בתפוח בדבש שבלילה הראשונה אנחנו טובלים אותו בתפוח, בטעם תפוח, ואנחנו אומרים שזה שיהי רצון לפניך שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. מתי אנחנו אומרים את זה? אחרי הברכה. והרב מחדש שהסיבה לזה, מפני שזה הכל המשך אחד, זה המשך עם הברכה שתחדש עלינו הזה. אבל בשהחיינו, אנחנו שלא כמנהג הספרדים, אנחנו מברכים על הדבר קודם כל שהחיינו, ואחר כך מברכים עליו בורא פרי העץ. אז אלה שלא יצאו בקידוש, שהם כן יברכו על הפרי החדש שהחיינו, אז קודם כל שהחיינו, ואחר כך בורא פרי העץ. וכיוון שהסגרתי את התפוח, אוסיף בו עוד מילה, אני חוזר על זה, וגם פה אמרתי את זה בשנים קדמוניות, התפוח צריך להיות מתוק. כך כתוב בשולחן ערוך, תפוח מתוק בדבש. מדוע אני אומר את זה? מפני שישנם תפוחים בשוק שהם חמוצים. ירוקים. אכלתי כזה היום בבוקר. אז אל תיקח כזה, תיקח כזה מתוק, שזה דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון.